גם מיפו, גם מאקו, גם מחיפה. מה זאת אומרת? באים גם מאמריקה, מחפשים קלה בירושלים, באים אליי, חוזרים לאמריקה עם קלה. אז מה? תגידו לי בבקשה, מה אתם מחפשים? פורטור מוזורה, טודוס ירושלמי מאבלן. אדון הרמוזה, בגישלה כולם קלות דעת, וזה נכון, עדיף לא לחכות יותר מדי, באמת, זה הכי גרוע. תראה, אני לא יודעת אם אתם שמעתם על הבת של יצחק ובתיה. היא בגיל 16 כבר התחתנה עם תימני, פשקדו כל לימון. אדון הרמוזה, לא חסר חתנים, חתנים יש הרבה, אבל למצוא חתנים מתאימים בשביל משפחת הרמוזה, שכולם מדברים עליה טובות ונצורות. טוב, אנחנו נראה עכשיו, עבר. aquí tengo uno muchacho joven no tiene 20 uno lucio lo me medicina beadasa o mamá la fue gaon הוא הבן של הרב בחר זכרונו לברכה. עכשיו הם לא רוצים, אבל הבחור יש כבר דירה. אבל מה, האמא שלו למדרה אסתה בוחרית, אבל הבת שלהם התחתנה עם הבן של יהודה גאון, ויותר ספרדי ממנו כפר, כבר אין.